Μόνο το ξέρει. הדרך שלי לאונו היא לא לפי הספר. היא בעצם קפיצת דרך. שלושה ילדים קטנים, במזל גדול שההורים עוזרים ובעלי תומך. לא פשוט, אבל שווה ביותר. חשוב לי מאוד להצליח, להיות מעורבת. כי זו הדרך שלי, צעד צעד עד המטרה. בתכלס, זה עובד. אני כבר אבא, והתחלתי ללמוד לתואר ראשון באונו רק לקראת 40. מאחורי תארים אחרים, מווימבלדון, רולאן גארוס, אוסטרליה, גביע דייוויס. אבל התשוקה שלי והחזון שלי לשלב חינוך וספורט הובילו אותי למקום הכי מדויק מבחינתי בישראל. עשיתי דרך לקריאה אקדמית אונו, והבנתי מיד שאני במקום הנכון. מפה אני יכולה להמשיך לפתח את העשייה המוזיקלית שלי, ולהביא את עצמי גם לקהל אחר. סיעוד עבורי הוא ייעוד, אפילו שליחות, וכאן באונו מכינים אותי למחר ברמה הכי גבוהה שיש. אני גם עובדת בבית חולים שיבא כפלבטומיסטית, שם אני פוגשת את הדבר האמיתי, ומבחינתי זה חלום שמתגשם. איך התגלגלתי לאונו? תכלס, ממש התגלגלתי. הגעתי לאונו עוד בזמן לשיקום ארוך בדל השומר, בגלל פציעה קשה בצבא, משותק בכל הגוף. פציעה שקטע קריירה של אלוף הארץ בריצה למרחקים. אונו זה מקום שעזר לי לשכוח מהפציעה. נרבן אותי להתקדם, להצליח, להצטיין, להיות מקום ראשון שוב. אני סטודנט למדעי המחשב בלימודי ערב. את הזמן הפנוי שלי אני מנצל עבור עבודה, לימודים ופיתוח אישי. אני גיימר בנשמה, גיק אמיתי, אחד שחיפש את המקום שלו זמן רב. שמח שמצאתי אותו כאן באונו. אם היו אומרים לי שיום אחד אני אלמד לתואר במשפטים, מי היה מאמין? אבל יש גוף אקדמי שעשה מהפכה של ממש בחברה החרדית ובחיים הפרטיים שלי. הקריאה האקדמית אונו. אני מגיע ממזרח ירושלים. בקושי ידעתי עברית. וכל מה שידעתי על מערב העיר, ידעתי מהתקשורת, משמועות. המפגש באונו עם החברים היה עיצוב תודעה מחדש לכולנו. כל חיי למדתי במסגרות דתיות. פה באונו יצרתי חברויות וקשרים שהכירו לי צד נוסף שלא הכרתי בחברה הישראלית. הרגשתי שרואים אותי ושיש לי תמיד לאן לפנות. חשוב לי גם לצאת מהבועה שלי ולפגוש את האחר. באונו זה קורה. זה יתרום לי כעורך הדין, אין ספק. זה כבר תורם לי. באתי לכאן מתוך מטרה ברורה. להפוך את העולם שלנו למקום טוב יותר באמצעות ספורט. באונו אני מגשים את עצמי. אני מכוון רחוק, להשפיע, לעצב את העתיד שלי ואת עתיד החברה והסביבה בה אני חי ופועל. עשיתי הרבה דברים כאן באונו, אבל אני הכי גאה במועדון היזמות שהקמתי יחד עם שותפיי. זה בעצם מקום ייחודי שמייצר שיח יזמי, נטוורקינג. זה היופי כאן באונו, ממש כמו במוזיקה. יש הרמוניה של קולות, סגנונות של אנשים. זו הזדמנות אמיתית להכיר מקרוב את כל הפאזל של החברה הישראלית. זה גם מחויבות לקהילה. אונו עזרו לי להוכיח שהכל אפשרי. להרגיש שייך, לדעת שיש מי שיעשה פה הכל כדי שתגיע להישגים, זה אונו. כל אחד מגיע לאונו בדרך שלו, מהעולם שלו, וזה תכלס רב תרבותיות אמיתית.